היי כל יוטיוב היקרים שלי. היום אני אראה לכם את התוכנה שאני אשתמש בה. כן. אז כל הזמן שאני רוצה לשחק, וואי, איך אני רוצה להקליט ליוטיוב את המסך שלי. כן, אני השתמשתי לצלם מהטלפון שלי, אבל כבר לא, כי אני יכול להוריד אפליקציה שנוי הכיר לי. נוי הזה שעשה עם משחק השם שלו זה נוב משחק סקייבלוק. כן, אם תכתבו עם משחק כל כך מטומטם, אתם תראו את הערוץ שלו, ואז תלחצו, ואז תראו את כל הדברים שיש לו. כן, כל הסרטונים התכוונתי. אוקיי, אז אם אתם כותבים מוביזן, ככה, אני אדגים, מוביזן. הנה, אוי, מוביזן. הנה, אני אתן לכם זמן לתיק. כן. אם יש לכם סמסונג, אתם לוחצים על הסמסונג. אם יש לכם לא סמסונג, אתם לוחצים על זה. אם יש לכם סמסונג, אתם לוחצים על זה. לי יש סמסונג. אוקיי, אז כן, נתראה שנהנתם. לא, בעצם אני אראה לכם עוד. כן, בואו אני אראה לכם. אתם צריכים להיכנס, לעשות את המייל. בקיצור, יש לכם כבר את המייל שמה, אם בכלל יש לכם מייל. אחרי זה, אתם לוחצים על זה. תראו. רגע, זה עולה לי. אחרי זה שעשיתם את הסיסמה וכל אלה, אתם לוחצים על זה. הופה, ועכשיו יש לכם.